טוב, פרשת וישב, בן איש חי, פרשת וישב, שנה ראשונה, עמוד נון ב'. בן. כן, בליל ראשון מברכים שלוש ברכות. בכבוד, דניאל. בליל ראשון מברכים שלושה ברכות להדליק ושעשה נסים שיהם. ותנו חוקים את סימן, סימן, עשה לך שרד ושים אותו הנס, וראה אותו בחי. גם נרמזו באותיות מספרם, שיהיו אותיות שלושה, שגם הם סימנם שלושה לראשי תיבות שעשה להדליק שיחיינו, הנרות הללו וכו'. ואחר שהדליק נר ראשון יאמר הנרות הללו וכו', בנס המתוקן יפה, שיש בו למד רב תיבות, כבינה הנרות של כל שמונת הימים. ויעמדו אשתו ובנה בשעת הברכה, בשעת הדלקת כל הנרות. עכשיו, יש פה הרכה, דבר ראשון, שלוש ברכות מברכים. בלילה הראשון מברך שלוש ברכות. שעשה ניסים שהחיינו, להדליק שעשה ניסים ושהחיינו. וזה מרומז בפסוק, עשה לך שרף. שרף זה קודם כל להדליק, זה לשון ההדלקה, שריפה. ושים אותו על נס, זה שעשה ניסים, ושהחיינו וראה אותו בחי. חי זה מלשון שהחיינו. אז אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא שלוש ברכות מודים, טוב להודות להשם. ממש טוב להודות להשם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ברוך השם. זכינו להגיע לזמן הזה עוד הפעם, להדליק נרות חנוכה ולהודות. יש אנשים ששנה שעברה הדליקו והשנה לא הדליקו. זהו, השם ישמור. אז אנחנו, ברוך השם, שם נפשנו בחיים ולא נתן למות רגלינו. טוב להודות להשם. אז אומרים את הנוסח הזה של השלוש ברכות, והבן ישעיה אומר לך חשובה, ויעמדו אשתו ובניו בשעת הברכה, ובשעת הדלקת כל הנרות. למה הוא כותב את זה? כל הנרות. בשעת הדלקת הנרות. כי יפה לשיר בעמידה. מה עוד סור? בשולחן ערוך, בסימן תף רש עין וב. אז שם כתוב את הדין הזה של המדליק בליל ראשון וברך שלוש ברכות. אם אדם ממהר יכול להגיע. ‫אז ככה דרך. ‫-אל תמר. ‫לא דרך. ‫-אבל עדיג ביום ראשון שמונה, ‫אתה לא יסגיר אותך על הצדלת. ‫-תת. ‫-תיאלתי לך. ‫שפין לא תמרי לך. ‫במשנה ברורה, ‫בסימן תף רש עין ור, ‫שם כתוב ככה, ‫מי שלא ידליק, ואין הוא עתיד להדליק באותו הלילה, וגם אין מדליקים עליו בתוך ביתו, כשרואה נר חנוכה, מברך שעשה ניסים, ובליל ראשון מברך גם שהחיינו. ואם אחר כך בליל שני או שלישי בא להדליק, אז הוא לא חוזר ומברך שהחיינו. זאת אומרת, השולחן ערוך מדבר כאן על אדם שלא הדליק, וגם לא עתיד להדליק, ולא מדליקים עליו בבית. שלושה דברים, לא הדליק, לא עתיד להדליק, ולא מדליקים עליו בבית, אז כשרואה נר חנוכה מברך שעשה ניסים, ובלילה הראשון מברך גם שהחיינו. חייב. בלילה הראשון. חייב. כן. מה זה חייב? הם לא חייבים להדליק. אם הוא ראה. אם הוא ראה, הוא יכול להתחדד את זה למחרת. למה למה למחרת? לא, בליל ראשון מברך שהחיינו. לא, לא. אם לא יצא לו בכלל לראות אפילו. אם לא יצא לו בכלל לראות, אז יכול. יכול ביום השני להגיד שחיינו. ביום השני כן. כן. את הברכות מברכים רק על הראייה. גם האמת. אם הוא לא ראה, לא מברך. לא שעשה ניסים ולא שהחיינו. ראה ולא ברך. ראה ולא ברך. גם הילד אמרתי שם בישיבה, היה בישיבה יומיים, בא ביום השלישי ומברך שהחיינו. כן. אז הבן איש חי מביא, תכף נגיע לזה. שנייה. אומר המשנה ברורה, וגם אין מדליקים, מה שאמרנו שגם לא מדליקים עליו בתוך ביתו. אומר המשנה ברורה, ויש פוסקים שסוברים שאפילו יודע שמדליקים עליו בביתו, אפילו אם הוא יודע שמדליקים עליו בבית, כיוון שהוא בעצמו אינו מדליק וגם אינו משתתף עם אחרים בפריטה, צריך לברך על הראייה להודות על הנס וגם לברך אז שהחיינו. ומכל מקום אינו כדאי לעשות כן למעשה, לספק ברכות להקל. אבל זה מדבר על ספרדים, לא על אשכנזים. רק רגע. אומר המשנה ברורה,
לדעת מה שהמשנה, מה שהשולחן ערוך אומר שגם לא מדליקים עליו בתוך ביתו, למה הוא אומר וגם לא מדליקים עליו בתוך ביתו? כי יש פוסקים שאומרים שאפילו אם הוא יודע שמדליקים עליו בבית, אם הוא בעצמו לא שמע את הברכות ולא משתתף עם אחרים בפרוטות, אז הוא בעצמו כשרואה את הנרות שנמצאים בבית ובבית אחר, אז יכול לברך שעשה ניסים ושהחיינו. כך דעת המורדכי. זאת אומרת שלדעת המורדכי, זה פרט מעניין, אז נכון שיש לנו כאן חיוב של יש כאן חיוב של ההדלקה, זה נכון, אבל כל אחד ואחד, אליהו, כל אחד ואחד יש לו חיוב להודות להשם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, ושהחיינו. כל אחד יש לו את החיוב הזה, ולכן, נכון שבני הבית יעמדו ליד בעל הבית בשעה שהוא מברך, כי אז הם שומעים את הברכה שלו, ואז הם יוצאים ידי חובה גם בשעה עשה ניסים וגם בשהחיינו. אבל אם הם לא יעמדו לידו, אז אמנם להדליק הם לא יצטרכו להדליק, אבל הם מפסידים כאן את הברכות. לדעת המורדכי, אז הם יצטרכו לברך שוב פעם. שעשה ניסים ושהחיינו צריך לברך עוד הפעם. לכן, לדעת לפי זה, המשנה ברורה כאן פוסק ספק ברכות להקל. יש לנו ספק, אולי הברכה וההדלקה זה מעשה אחד, אני לא יכול לחלק את זה לשניים. אז לפי שיטתו, אם אדם מדליקים עליו בבית, לא יברך שעשה ניסים ושהחיינו, לדעת המשנה ברורה. לא כדעת המורדכי. לדעת המורדכי צריך לברך, גם אם מדליקים עליך בבית. מה זה קשור? אני נמצא עכשיו בצפת. מדליקים עליי בבית, אבל אני לא השתתפתי פה בפרוטות. אני אגיע לבית ב-12 בלילה. צלצלתי לרבנית, אמרתי לה, תדליקי עליי בבית. אבל אני לא שמעתי את הברכות. אומר המורדכי, תברך, אתה רואה באיזה בית נרות? תברך. שעשה ניסים ושהחיינו, לא להדליק, להדליק אני לא מדליק. אומר המשנה ברורה, ספק ברכות להקל. להלכה, הרב עובדיה מביא בחזון עובדיה, אדם שלא היה ביום הראשון בבית, ואשתו הדליקה. בלילה השני כשהוא בא, יברך את הברכות, יברך גם שהחיינו. הלכה למעשה. למה? כמו שאמרתי, הוא הביא דעת המורדכי, אבל הוא צירף יותר. הוא הביא גם כן בח. מעניין שהוא לא חשש לספק ברכות להקל. אפילו שאשתו הדליקה עליו. אפילו שאשתו הדליקה עליו. למה? כי צריך גם את ההדלקה וגם את הברכות. עכשיו אני אומר שבחוברת הזאת של הערכות לחנוכה, כן. האשכנזים הם אומרים שכל אחד צריך להדליק נר חנוכה משלו. יישוב יותר. זה כשכל אחד מדליק בפני עצמו. והם אומרים, אפילו תלמידי ישיבה צריכים להדליק, להדליק. לא לסמוך על הישיבה. נכון. זה האשכנזים. האשכנזים. אבל הם גם כשהם בבית, אז כל אחד מדליק בפני עצמו. אז כל אחד מברך בפני עצמו. נכון, כל אחד מברך בפני עצמו. אז מבחינת ההלכה הזאת זה לא רלוונטי להם. נכון, להם לא. לנו, בשבילנו, או, אבל גם, הרי מה שהם מדליקים כל אחד ואחד בבית, זה לא מעיקר הדין, זה לא חיוב. זה רק הרי בנר חנוכה, יש מצד הדין נר אחד מספיק לכל הבית. כל יום תדליק נר אחד, זהו, זה יוצא ידי חובה. זה מעיקר הדין. המאדרים מדליקים נר לכל אחד ואחד, והמאדרים נר בכל יום ויום לכל אחד ואחד מבני הבית, והמאדרים מן המאדרים, אז מוסיף והולך. המאדרים מן המאדרים, מה שהם נוקטים, שהמאדרים מן המאדרים, זה חוזר על המאדרים. אנחנו אומרים שהמאדרים מן המאדרים, אז זה חוזר על עיקר הדין. עיקר הדין נר לכל אחד. והמאדרים מן המאדרים מוסיף והולך. ביום הראשון אחד, ביום השני שניים, שלושה, ארבעה. הם אומרים שהמאדרים מן המאדרים זה חוזר על המאדרים. המאדרים הרי אמרנו שמדליקים נר לכל אחד ואחד. אם יש 10 בבית, אז כל אחד מדליק, כל יום ידליקו 10 נרות. זה המאדרים. יש 10 אנשים, אל תדליק רק נר אחד, תדליק כמניין בני הבית. כל יום אותו מספר. יש 10 אנשים, תדליק כל יום 10 נרות. באו המאדרים מן המאדרים, והם מוסיף והולך. לכל אחד ואחד מוסיף והולך. אז אם יש 10 אנשים בבית, בלילה השמיני ידליקו 80 נרות. זה האשכנזים. אף אחד לא יבין שזה נר חנוכה בסופו של דבר. לא, לא ביחד. לא ביחד. חנוכיות, לא חנוכיות. אבל בסך הכללי יצא 80 נרות.
זה כי הם פירשו המהדרין מן המהדרין, שהמהדרין חוזר על המהדרין. יותר פשט הרב ככה, לא? מה? יותר פשט זה שמהדרין מן המהדרין, זה שיותר מהידור כולם מסכימים מה זה ידור, נכון? מי אמר שכולם מסכימים? לגבי הידור. מהדרין? מה זה מהדרין? יש את הבסיס ההלכה זה נר לכל משפחה, נכון? נר אחד לכל הילד. כן. מהדרין? זה מוסיפים... תוספת הידור על העיקר הדין. שכל מוסיפים עוד נר כל לילה אחד. זה הידור, נכון? לכולן. למה אתה קורא הידור? בכמות או באיכות? מה זאת אומרת? אתה מתייחס, המהדרים, אז הם הוסיפו, בכמויות הם הוסיפו פה נרות. הם הוסיפו נרות, בגלל שהם אומרים, יש פה 10 אנשים, אז תדליקו כל יום 10. במקום שכל יום תדליק נר אחד, ביום הראשון נר אחד, בלילה השני נר אחד, בלילה השלישי נר אחד. זה העיקר הדין. באו המהדרין ואמרו, לא, לא נר אחד. כמה אנשים יש בבית? 10. תדליק 10 נרות כל יום. וזה בין הספרדים לאשכנזים, זה כולנו. זה המהדרין. עכשיו, הביטוי עצמו, מהדרין מן המהדרין. מהדרין מן המהדרין, הם רוצים שיהיה לא רק תוספת בכמות, שיהיה תוספת באיכות, שיהיה ריבוי משמעות, שיהיה ניכר לנו כמה נרות. כמה מספר הימים? מספר הימים. זה לא החוכמה שאתה תדליק פה 10 נרות, 20 נרות. ההידור מן ההידור זה לא רק בכמות. תדליק פה 80 נרות, 100 נרות. זה לא, אין לי פה מפעל של נרות. אני רוצה שאתה תבטא פה את הנס בזה שאתה תתן לי מספר של ימים. זה מהדרין למהדרין. זאת אומרת שיש כעין ויכוח איך צורת ההידור יותר טובה. האם צורת ההידור זה במה שאני אדליק נר אחד לכל אחד מבני הבית? אפילו שבאמת אין שום משמעות למספר הימים, כי ביום הראשון וביום השמיני אנחנו מדליקים אותו מספר של נרות, 10-10 ביום הראשון וביום השמיני, או שהידור יותר זה אם אני אדליק, אמנם לא כמות גדולה של נרות, אבל אני נותן חשיבות לכל יום את בלילה הראשון, רק את הנר הראשון, בלילה השני, שני נרות, בלילה השלישי, שלושה נרות. זה המהדרין על המהדרים הבינו שזה המשמעות גדולה יותר, זה חשיבות גדולה יותר. ככה יש פירוש בתוספות. ולכן, יש פנים לכאן ולכאן. זה לא מוכרח שהמהדרין מן המהדרין זה חוזר רק על המהדרין. המהדרין מן המהדרין הם מבינים שההידור היותר גדול מאשר המהדרין זה אם תיתן ביטוי למספור של הנרות. עכשיו, לפי שיטתם, גם לפי שיטת האשכנזים, אז מעיקר הדין מי שמדליק נר אחד בכל לילה, הוא גם כן יוצא ידי חובה. אין חולק בדבר שמי שמדליק נר אחד בכל לילה, יצא ידי חובה. אז יש להם חנוכיה של נר ונר, שמש ונר. חנוכיה שלא, זה חנוכיה לא צריך אפילו שמש. מעיקר הדין לא צריך שמש. נרות של... בפרט היום, שהיום אנחנו משתמשים בנר של החשמל, לשולחן ערוך, הנר הזה שאנחנו עושים אותו להיכר, זה נקרא נר הנוסף. זה נקרא נר ש... אם יבוא ליהנות מנר החנוכיה, שלא ייהנה לאור הנר, כי האור הזה הוא אסור בהנאה, אלא יהיה לאור הנר הנוסף. זה האור הנר הנוסף, זה ממנו אני נהנה, אני לא נהנה משאר הנרות. היום לא את זה ולא את זה, אנחנו לא צריכים בכלל את נר הנרות. יש לנו ברוך השם מנורות, זה גם מי שיש הפסקת חשמל, אז הוא לא הולך לקרוא לאור הנר, יש לו תורת חירום או דברים כאלו, יש לו פנסים. היום אין לנו רגילות בכלל, אבל חביבה מצוות, המצווה הזאת היא נעשתה בשמן ויש לנו את החביבות של המצווה, אז לא משנים כלום. היו רגילים לעשות את הנר עם השמש, אז משאירים את זה עם הנר ועם השמש. אפילו שמעיקר הדין לא צריך, היום תגיד לבן אדם לא צריך בכלל את כל השמשים האלו ואת כל הזה, תדליק רק מספר הנרות. אבל הוא ירגיש כזה חסר, הוא ירגיש קצת, לא יודע, לא הדלקתי מספיק, הוא רוצה להדליק יותר. טוב, אבל ככה זה. בכל אופן, נחזור לעניין שלנו. אז עוסק הרב עובדיה, מחזור עובדיה, שאם אדם לא הדליק בלילה הראשון, בא בלילה השני, יכול לברך שיחיינו. הרב עובדיה עכשיו אמר קודם, היום אדם שהדליק עליו בבית שלו, והוא אין נרות של אחרים, אז הוא מברך את שעשה ניסים. מה? אני לא הבנתי את מה שאמרתי קודם לגבי אדם שמדליקים עליו בבית. אבל אם אתה כתר, אמרו לכם שאתה אמורה. אתה שואל מה הרב עובדיה פוסק בזה? כן, אדם שמדליקים עליו בבית והוא רואה חנוכיה של מישהו אחר. אתה שואל טוב.
אתה שומע הבבו? מה הוא שואל? כשמתיקים עליו בבית, והוא רואה אחר כך מישהו אמר. יברך או לא יברך? מה שכבודו, לפי מה שכבודו אמר, יברך? צריך לברך. אבל לפי השולחן ערוך, לא יברך. למה? אתם בשולחן ערוך. שהוא יברך מחר. מי שלא ידליק, ואינו עתיד להדליק באותו לילה, וגם אין מדליקים עליו בתוך ביתו, אז כשהוא רואה נר חנוכה, הוא מברך שעשה ניסים. ובלב ראשון הוא מברך גם שיחיינו. אבל אם מדליקים עליו בביתו, אז הוא לא מברך. מתי הרב עובדיה אומר לברך? שלא ידליק עליו. מתי הרב עובדיה אומר לברך שיחיינו? כשהדליקו עליו בביתו, כן, הדליקו עליו בביתו. הוא לא ברך בלילה הראשון, כי הדליקו עליו בביתו. הוא בא בלילה השני לברך. ודיק, והוא היה שהנה. הוא עכשיו בא על הבית, נמצא בבית בזמן, הוא רוצה לברך. בלילה השני, הוא אומר יברך. ואם הוא רואה בלילה השני לפני שהדליקו, הוא יברך? לא. למה? כי אין ברכה לבד, זה הרב אומר. אין ברכה, ברכה בלי עשיית המצווה אני לא אתן לך, אלא אם כן לא מדליקים עליך בבית. זה העליית דרגה ש... לדעת הרב עובדיה, לא כמו המורדכי. לדעת המורדכי, גם אם מדליקים עליך בבית, אתה בלילה הראשון יכול לברך שעשה ניסים ושיחיינו. ראית נרות? תברך שעשה ניסים ושיחיינו. לדעת הרב עובדיה, מה פתאום? מדליקים עליך בבית? אל תברך, לא שעשה ניסים ולא שיחיינו. אבל אני רואה, בסדר, רק בעיניך תביט. רק תסתכל, אל תברך. אם אתה בעצמך תבוא תברך מחר, למה? הדליקו עליו. אז אתה רואה שהוא יוצא את הרבה בהדליקה. אז למה חייבת את ה... אם הוא בעצמו בא להדליק. רק אבא. אז היום זה ההדליקה הראשונה שלו. רק אבא? אבא כן, הבן לא? אולי גם הבן כן. אבל אם הבן ידליק. הבן ידליק. אם הבן ידליק, בסדר. הבן ידליק. בסדר, שאבא יישב בשקט. הבן ידליק. כמובן. מסכים? הבן ידליק. אם הבן ידליק, כן. בשבילו זה ההדליקה הראשונה היום. אבל אם הבן לא ידליק, הבן יעמוד בצד ויגיד, היום זה פעם ראשונה שאני בבית, אוכל את הסופגניות של אמא. מזל טוב, לא אוכלים. לא מכיר שחיינו על הסופגניות. לא יברך שחיינו גם על הנרות, כי אתמול כבר יצא ידי חובה. כי אין בתוכם ריבה. יש, כדי אין מה לעשות, יאללה, באמת. מה? נגיד עכשיו, הבנים לא בלילה הראשון. באו בישיבה בלילה השני. בעל הבית, זה משהו אחר. בעל הבית, הוא בעצמו צריך להדליק. לילה הראשון קרה איזה מקרה של אונס, לא יכל, הוא בא בלילה השני, יכול לסמוך על... יש לו אילן גדול על מה לסמוך, שהוא יכול לברך. אבל שאר בני הבית, זה לך בואי לחידושו. וגם כן הלכה מחודשת מאוד, זה הלכה מאוד... הלכה מאוד... אתה צריך לפנק גם אותי, אליהו. שנה שעברה. כן, דיברנו על זה שנה שעברה. חידדנו את זה יותר. כן, ודאי, אין בית המדרש בלא חידוש. צריך לברך שהחיינו. שנה שעברה, זכור לי שאמרת שכן יברך. כן, מה? על מה אמרת? שחידדנו את זה. שנה שעברה, שכן יברך, אם הוא בא מהישיבה, שיברך שש. אמרתי, מהעיקר הדין אפשר. שהוא יברך. לא, הוא, שהוא יברך. אז זהו, שנה שעברה. אמרתי, מה, שהוא יברך בלי להדליק? לא, הוא ידליק בלי להדליק. הוא ידליק. בסדר. אתה אומר עכשיו לא כדאי לדליק. תשמע, אם אתה מדליק, אם אתה מדליק מאוד בבית, אתה נותן לבן שלך, זה פחות טוב, מה? אתה יודע שאתה עושה גידוש בבית, נותן לבן שלך, זה פחות טוב. למה פחות טוב אם הוא עושה גידוש בבית? לא, אבא כאילו אמור לעשות. לא, זה סדר, זה סדר של הבית, כאילו ככה אני רואה את זה. כמו שאני רואה את זה. בעיקר הדין, תראה, בעיקר הדין אין הבדל. אם זה פעם הראשונה שלו שהוא מדליק, אז הוא יכול לדעת שיחיינו. בעיקר הדין ככה צריך להיות. אבל בגלל שיש פוסקים שאומרים, הכף החיים אומר לא לברך. אם מדליקו עליו בלילה הראשון, הוא בא בלילה השני, לא מברך שיחיינו. הדליקו עליך, זהו כבר. יצאת ידי חובה.
מאותו סיבה שאתה לא תברך שעשה ניסים בלילה הראשון, כתראה נרות, למה אתה לא מברך? הדליקו. הדליקו, אז הדליקו, זהו, זה כבר לא... אז אני אומר, הרב אומר לברך, בסדר, עדיין, קדוש יאמר לו. אבל עוד, להוסיף עוד חידושים בדין הזה ולהגיד שגם שאר בני הבית וכל אחד, אז ביום הראשון אנחנו ניתן לבעל הבית לברך, ביום השני ניתן לילד השני, ביום השלישי לילד השלישי, יהיה לו 8 ימים לברך שהחיינו. זה קשה מאוד. טוב. אז בשביל זה, כל זה, כל הדין הזה התחלנו אותו בשביל השורה האחרונה שהבן איש חי כותב. ויעבדו אשתו ובנה בשעת הברכה ובשעת הדלקת, כל הנרות. אתה עכשיו מבין למה צריך לעמוד בשעת הדלקת הנרות ליד האבא? כי לדעת המורדכי, לדעת המורדכי אליהו, אז צריך לצאת ידי חובה גם בברכות, לא רק בהדלקה. אתה שומע? צריך לצאת ידי חובה גם בברכות, לא רק בהדלקה. אז אם הוא לא יעמוד בשעת הברכות, אז הוא לא יצא ידי חובה. לכן צריך לעמוד בשעת הברכות ליד בעל הבית. בעל הבית הדליק ויכוון להוציא את בני ביתו בברכה ובהדלקה. טוב. הלכה בית. בכבוד. אף על גב דבנרות שבת נוסח הברכה הוא להדיק נר של שבת, בנרות של חנוכה מלכים להדיק נר חנוכה. ואין אומרים של, כדי שיכוון המברך בראשי תיבות נחל, שהוא שם קדוש רמוז בראשי תיבות מצחס את האלפים, ראשי תיבות פסוק בשם חקיתה להשם, שגם הם ניצלו בשביל שבטחו בהשם יתברך וציפו לישועתו. ואמרתי מסביב תשמע יד, ולכן היה נס בחודש כסלו, ראשו בסופו כף וו, מספר שם הוויה. ובאותיות הנשארים באמצע הם ראשי תיבות לפוקנח סברית השם שהוא תרגום של פסוק משאותך כביתי השם. בנרות שבת אנחנו מברכים להדליק נר של שבת, אבל בחנוכה מברכים רק להדליק נר חנוכה, לא אומרים להדליק נר של. ואם אני זוכר טוב, יואל, אמרת לנו שנה שעברה שיש נוסחאות שהתימנים אומרים להדליק נר של, להדליק נר של חנוכה. להדליק נר של לחנוכה, של, אומרים של, נראה לי שברמב״ם אז הגרסה היא להדליק נר של חנוכה, אבל בשולחן ערוך כתוב להדליק נר חנוכה, זה מעניין. הגרסה של חלק מהגנים ב... חזקאל אמר שנה שעברה. חזקאל? אני זוכר חזקאל. כן? גם כן, מתחיל ביוד מסיים בלמד, זה... הם חברים אבל. כן. מה אם אני מבקש? בשאילתות, בוקר. בשאילתות, בעל הלכות גדולות, בסדר רב אברהם גאון, במסכת סופרים, בגמרא, הנוסח זה להדליק נר של חנוכה. הנוסח להדליק נר של. מעניין, השולחן ערוך תמיד נמשך אחרי הגמרות, השאילתות, והשולחן ערוך אומר, המדליק בליל ראשון ובערך שלוש ברכות, להדליק נר של חנוכה. להדליק נר חנוכה, סליחה. להדליק נר חנוכה, לא אומר להדליק נר של חנוכה. זה ההשפעה כנראה של האריזל. מרן אבית יוסף היה בצפת, היה מחותן של האריזל. הם היו מחותנים. הבן של מרן? האריזל ומרן אבית יוסף. הבן של מרן אבית יוסף. והבת שלו, כן. מחותנים. אומרים שכשהבית יוסף בא לבית הכנסת של האריזל, אז בדרך כלל האריזל היה מאריך בתפילה ובית יוסף מקצר. פעם אחת האריזל סיים ובית יוסף עוד לא סיים. אז השמש, האריזל אמר לשמש, לך תלחש לו באוזן, זה משנה מפורשת במסכת כלאיים. הוא נתקע לו משהו במחשבה של לימוד והוא מנסה לחפש איפה זה בשס. אז בשביל זה הוא עצר באמצע התפילה, לא ממשיך. לך תגיד לו. באמת, לחש לו, ותוך כאן זה סיים את התפילה שלו. יש נוסח אחר, שהאריזל אמר לחזן, תתחיל, תתחיל. אמרו לו, מרן אבית יוסף עוד לא סיים את התפילה.
אבל אנחנו צריכים לחכות לו שיסיים את התפילה, לא שיסיים את הלימוד שלו. הוא באמצע התפילה מעיין בלימוד שלו. זה אנחנו לא צריכים לחכות. אז הבית יוסף כתב, השולחן ערוך כתב, מברך להדליק נר חנוכה. כך מנהג הספרדים, מקדמה דנה לברך להדליק נר חנוכה. למה באמת מברכים להדליק נר חנוכה? כאן, אבל יש חיים מביא טעם על פי הסוד. יש טעם על פי הסוד לברך להדליק נר חנוכה. יש בזה שם קדוש. אבל החידה כותב, בחנוכה, מה המצווה שיש לנו בחנוכה, אוריה? איזה מצווה יש לנו בחנוכה? חוץ סופגניות. לזכור את הנס. לזכור את הנס, מה עוד? לזכור את הנס. של כסה. מה עוד? יין, יין ביתי. יש מצווה אחת. לכל חלב. להדליק נר חנוכה. זה המצווה, להדליק נר חנוכה. איך מפרסמים את הנס? עם הנרות. יפה מאוד, עם הנרות. בחנוכה, המצווה היא להדליק נר חנוכה. זה המצווה. אז מה זה סביבונים? זה עוד רמזים יפים. אבל המצווה שאנחנו מברכים, לא מברכים אשר קדישנו תודה וציוונו על סיבוב הסביבון, אלא אשר קדישנו להדליק נר חנוכה. בשבת, אומר החידה, בשבת יש לנו הרבה מצוות. יש מצווה של קידוש, יש מצווה של עונג שבת, יש גם מצווה של להדליק נר של שבת. זאת אומרת, הדלקת הנר בשבת זה פרט מכלול הדברים שיש לנו בשבת. להישמר ממלאכות האסורות, זכור את יום השבת לקדשו, קריאת התורה, יש הרבה מצוות בשבת. חלק מהדברים של שבת זה להדליק נר של שבת. זאת אומרת, מתוך השבת יש גם להדליק נר. אז לכן אומרים, להדליק נר של שבת. שבת, לא כל המהות של השבת זה הדלקת הנר. חלק מהמצווה להדליק נר של שבת. הנר הזה הוא שייך לשבת. אבל בחנוכה, כל המהות של המצווה זה להדליק נר חנוכה. זהו, בזה סיימתי את המצווה. לכן, אני לא אומר להדליק נר של חנוכה. כאילו, יש את חנוכה, חג האורים, זה לאכול את הסופגניות ולטובל בשמן סופגניותו, וזה לא המצווה. המצווה היא להדליק נר חנוכה. זה כל המצווה. למה בנר שבת? ככה החידה בברכי יוסף מסביר כאן. למה בנר שבת לא מפרסמים אותו? מה? למה בנר שבת לא מפרסמים אותו? כי בשבת המצווה היא שיש שלום בית, בתוך הבית של האדם, לא בחוץ. אבל בנר חנוכה זה ההפך מהשבת. בנר חנוכה המצווה היא... חנוכה היא אישור בתו. לא, בנר חנוכה אסור לנו ליהנות מהאור. בנר של שבת, אז עד רבה, אנחנו עושים את זה בשביל ליהנות מהאור. אבל אתה לא מפרסם את המצווה בזה שאתה... מוציא את הנרות החוצה? אם אני אוציא אותם החוצה, אז לא יהיה לי נרות. לא, נרות של חנוכה. אה? כן, זה פרסום ניסן. זה פרסום הנס. בשבת של חנוכה? לא, אני אומר באופן כללי. חנוכה, אם אתה מוציא את הנרות החוצה, זה לפרסם את הנס. בשבת, איך היו יודעים שנכנסת שבת אם לא מדליקים נרות? לא, היו עושים שש תורעות, היו מרעים. אה. כמה מילים יש בברכה להדליק נר חנוכה? מוטי, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר חנוכה. 13. כמה מילים יש בברכת שעשה ניסים? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה. 13. גם 13. 13 ו-13. שם הבעיה, ברוך הוא. אם אנחנו נגיד להדליק נר של חנוכה, אז אתה עושה זך. שמן זית זך. זך, יפה. זה לנו 27. אבל לפי המקובלים, וכנראה שזה ההסבר שהשולחן ערוך נמשך, ונשחה היא ודאי יחידה, להגיד להדליק נר שעשה ולהדליק נר... להדליק נר חנוכה ושעשה ניסים, שביחד זה שם הוויה ברוך הוא. כ"ו כסלו זה כ"ף ועבר. כמה יש לנו באמצע? כמה, איזה אותיות יש לנו בתוך ה... כ"ף סמך. סמך למד. סמך למד. יש כאלה שמוסיפים יוד, אבל מעיקר הדין לא מוסיפים יוד בכסלו. כסלו הוא חסר יוד. אז סמך ולמד, סמך ולמד.
זה 90 עם הכולל, גימטריה של הוויה, שם הוויה אדנות. גם חנוכה, תחתך אותו לשתיים, זה חנו בקו זה. חנו בקו ה. נכון. גם קו ה עם הכולל. 25, עם הכולל, 26. הכולל זה כאילו המילה עצמה. סמך ולמד, עם הכולל, זה סמך אלף למד. סמך אלף למד זה שם קדוש. זה אחד מהשמות של עין בית שמות. אתה סתר לי. אתה סתר לי, זה ראשי תיבות. מה שאומרים להרחיב, זאת אומרת, לעשות הפסקה. אתה סתר לי. יש... לא, אבל גם לפוכנת ספור. לא, יש סמך אלף למד, יש גם את השם הלא טוב. לא. לא, זה סמך מם אלף למד. כן, כן, כן. אבל פה סמך א' ללמד, סמך א' ללמד, זה לפרנס... זה נראה כמו סגן אלוף שכתוב בזה סגן אלוף. אבל זה באלף, זה אדנות, אנחנו אומרים, אם אני אגיד באדנות. לא מיום. אבל איך אתה מבטא? איך שאתה מבטא? אתה אומר את זה כן? סלחה, בבקשה שלך. תשאיר לי, סבתא שלי. עד שאני פעם ב... אסור לשאול. עד שאני פעם ב-63 אומר זה חידוש. לא, אני רוצה להגיד דבר בשם אמרו. אתה רוצה את המשיח שיבוא? תודה. תפתח את הדלת. לך, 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 לפני שתפתח את הדלת, תלבש את הבגדים. ברוך אמר עכשיו, אתה דוש. זה המין של המשיח. אוי, אוי, זה המין. קר לי. פייר חרטן, אתה צריך לזאת. טוב. אומרים, ככה אומרים בשם רבים, בשם האריזה, אנחנו לא מבינים בזה. אבל ככה אומרים, שבשם הזה של... סמך, הסמך מם, אז העיקר של העיקר השם שאנחנו צריכים לבטל, לבטש, זה האות מם. וכנגד זה יש לנו את ה-40 יום, שמירו של שנה עד יום הכיפורים, ואז מגיעים ליום הכיפורים שהשטן אין לו כתרוג ביום הזה. הוא לא יכול לקטרוג, המם. ואז נשאר הסמך א' והלמד, שזה שם קדוש, אתה סתר לי. וגם למד, למד במילוי. נו. לא הלך. עשיתי את המאה. אל תגיד מה שלא הלך. כשאירה תגיד לו מה שהולך. לא. טוב. בכל אופן רואים כמה רמזים יש בברכות, כמה רמזים יש ב... זה לא, זה אין סתם. זה לשון הקודש והדברים שהחכמים תקנו לנו. וכמה אדם צריך... מה? זה רק המקובלים עולים על כל הדברים האלה. שזה כבר, שתקנו אותם, זה כבר היה... כשתקנו אותם, אז הם תקנו את זה כי הם חשבו על הכל. הם מגלים לנו מה הם חשבו. המקובלים מגלים לנו מה הם חשבו? בוודאי. חתם סופר אומר משפט מבהיל. חתם סופר אומר, לולא דמסתפינא. חתם סופר. אם לא שאני מפחד, אומר, הייתי אומר שגם אנשי כנסת הגדולה, הם עצמם לא יודעים כמה עומק יש בדברי התפילה שהם תקנו. זאת אומרת, רק רוח הקודש דיבר בם ומילתו על לשונם. קדוש, כשהם ישבו 120 אנשי כנסת הגדולה וישבו לתקן את התפילה, אז הקדוש ברוך הוא שם להם את המילים הנכונות, את המילים ששקולות בפלס, שאלו המילים יהיו לרצון לפניו יתברך. אבל הם עצמם, כך הוא אומר, זה... הוא לא שהוא אומר, אנחנו מהם פחדים להגיד. 120 אנשי כנסת הגדולה. זה עבדי שעושים בכנסת חברי כנסת 120. מאיפה זה ללקוח? להבדיל בין התמר ובין התמר. זה לקוח מאיזה כנסת גדולה, מה? פשוט, מה? בסדר? מה? זה לקוח משם, מה זה? להבדיל בין התמר ובין התמר. זה לקוח משם. בין אוכלי חינם. זה לקוח משם, אז עכשיו אתה... של החינם. אתה יודע את זה. טוב. הלכה ג' חבר. רבי אשר. מידו בירה שהחיין בליל הראשון יברך בליל שני, כן? כן, גם העבד יברר שהחיינו, אבל עליהם ידליק ולא ברכה. אם אפשר בשליח, נכון ועדיף יותר. טוב, אז אם הוא לא ברך שהחיינו, עדיין לא מפסיד. ולא ברך שהחיינו בליל הראשון, יברך בליל השני, כן, גם בליל השמיני, אם הוא עדיין לא ברך שהחיינו. יברך. אם לא בערך שהחיינו בלילה הראשון, רשאי לברך שהחיינו בלילה השני. עדיף שאחד הילדים ידליק כמו ויברך?
מה? יש מצב? שמה? אם האבא ידיג מה עם משהו ולמה שהגיענו. ולמחרת ייתן לאחד הבנים שלו. למה שייתן? שיברכו. לא עדיף שייתן למישהו אחר. למה שייתן למישהו אחר? שלא ידליק, שידליק ויברך. אבל הוא הפסיד, למה הוא? הוא לא ברך, הוא יכול להרש. שייתן, יכול להרכך גם. לא עדיף? לא עדיף. אין שום עדיפות, אין פה מחלוקת, אין שום כלום. לא רואה שום מחלוקת, למה שיהיה מחלוקת? מה זה בין השכן הזה לבין שאוכל לפריל ומברך על השכן, הוא לא ברך על השכן, הוא שכח, כבר הלך על השכן. חדש שראה פרי חדש. לא ראה, אכל. לא, ראה, אני אומר, ראה, לא אכל. אוקיי. דיבר שכן. ואיך הוא ידע אם זה לא פלסטיק? אנחנו משאירים. הוא אכל. אם זה פלסטיק? לא פלסטיק. גדל בעץ, הדביקו פה על הבעץ. אם הוא נמצא בסלסלה, אתה לא יודע. אתה לא יכול להיות בגדל בעץ. אתה לא אמרת. לא, בעץ. חידוש עצוב, אם אדם רואה פרי ובעץ, יהיה לי בעץ שכן בלי לאכול. אם זה נמצא בסלסלת פירות? אני אומר לך בעץ, עוד. הוא חידש את זה לפני איזה 5-6 שנים. מה? אבל חידשת את זה, חמש שנים, חמש שנים. לא הבנתי, דבר ברור, אתה צרוד ומדבר בלעד, דבר. דבר לבית, זה נותן יותר כבר. אמר, אתה כבר חידשת את זה 5-6 שנים. חידשתי. אתה לא יודע מה הסיבה שלו. הגיל, הגיל. הוא רוצה להגיד על החידוש, חבר'ה. גילי חידוש. חידשת עוד מלאי. בכפר אז כבר דעת את השלום. הוא לא רואה על התשע. בדרך, פקקים. פשוט היום, היום. מה יש, אבי הבן, לא? כל מצווה שבא הגיע כל מצווה שם המשלוח הגיע אמרו לנו שיש פה משהו שומע כל מצווה שבא לשעתה זאת אומרת, כל מצווה שבא פעם בשנה, אז יש מצווה לברך על זה שאיך מיד. איפה אתה הולך? 5 דקות מתפללים. אני לא יודע, רק סתם רציתי לשאול אם אתם צריכים משהו בסוף שנה. כן, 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 משהו לא יעבור. כמו שקיות של... כיבוד, כיבוד, תמיד קצת כיבוד פה ל... תלוי איפה מחם גדול, תגיד להם. כיבוד, קצת שתייה. אז תגיד לי מה אתה רוצה. ונעשה גם משם ברב, נעשה לכם גם משם ברב. זה ממש, זה לא משנה. ברצינות, ברצינות. כל מצווה שבא לשעתה, כל מצווה. למה לא, מה יש? יש דברים טובים, מה אוכל? איפה? די, די. מגבר, רב כל הרב. רב כל פשוט, מה כל מובן. כל מצווה שבא לשעתה, אז מברכים עליה. עבר ולא ברך. עדיין יש את המצווה, עדיין יש פה את החביבות של המצווה, שהוא עדיין לא ברך עליה. בפרי, אז אני אומר שזה תלוי בהנאתו של האדם. ואחרי שהאדם כבר אכל מהתפוז, אז בשבילך זה עדיין, זה כבר לא חדש. בשבילך, אז אתה הפסדת, כי כאן אני כבר אוחז שזה תלוי בדעתו, בהנאתו. אבל במצווה זה לא תלוי בהנאה של האדם, אם נהנית או לא נהנית, ואם הוא לא נהנה כשהוא מדליק נרות חנוכה, לא יברך שהחיינו, זה לא תלוי בו, זה תלוי במצווה שבאה לשעתה. מצווה שבאה פעם בשנה, צריך לברך עליה שהחיינו. לא ברכת בלילה הראשון. מצוות לעולם ליהנות איתנו, זה לא בגלל העניין. הייתי בא ראשון במשפחה, התארחתי אצלהם, בעל הבית ברך שהוציאו את זה דהובה. למה אני לא יוצא בשכנה שלו? והצאתי, ולמה צריך כאילו במחר? אני צריך לשלם כמה פרוטות, כי אתה הורח. מי אמר שאתה למחר אתה צריך לברך שהחיינו? אני לא צריך למחר. לא. אז למה הבן מהאבא בישיבה שם הוא לא מדליק? הוא לא יוצא ידי חובה בהדלקה של הישיבה. בסדר, אוקיי. אם אתה יוצא ידי חובה בהדלקה שלו, של בעל הבית הזה? כן. אם אתה יוצא ידי חובה, אז כבר זהו, זה כמו שאתה הדלקת. לכן, אם אתה היית בלילה הראשון בבית, והאישה ברכה שהחיינו. אתה תברך בלילה השני שהחיינו? למה? הם מוצאים אותך, ידי חובה. אז למה הבן שבישיבה הוא בא הביתה, הוא כן יכול לבוא? הוא לא היה. לא יצא ידי חובה בשחיינו. הוא לא הדליק. לא אתה. מה שהוא שמע שם. תגנור עליו.
הוא לא שמע. לא, כי הוא לא עלה בביתו. אבל הוא לא הדליק. הוא יצא את החובה. עוד הפעם, הוא יצא את החובה של ההדלקה. של הברכה, הוא לא יצא. כי הוא לא שמע. רגע, ושאדם שאשתו הדליקה עליו ביום הראשון, גם לא שמע. אז כשיבוא למחרת, בלילה השני, הוא יכול לברך. הוא יברך שהחיינו? יכול לברך שהחיינו. ככה הרב עובדיה פוסק. ביום השלישי, הרביעי? כן, אתה שהוא יגיע. אבל אם אתה בא מה שאני אשתך הדליקה, אבל הדליקה ואתה היית... לא, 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 פרות. מה? אם אתה בא מה שאני אשתך הדליקה, אתה היית לידה. אין מה, אף אחד לא סובר אחר, מה? אתה תמיד אומר רבה, זה שלא אוהב לכל. קורה מה שכתוב פה. בלימוד. אני צריך לקרוא את כל זה עכשיו. תקרא. 93, תקרא אתה, אתה צעיר. אתה רוצה לדעת הלכה? אני רוצה, בלימוד אני רוצה ללימוד, אחר כך הלכה. מה הלימוד? יש מחלוקות. אוקיי. יש מחלוקות. לא נגמור. טוב. אתם איזה סנדוויץ' מה אתם בדיוק. גם האבל יברך שהחיינו, השם ישמור. אבל יברך שהחיינו. אבלות נוהגת בימי החנוכה, שלא נדע מצרות. אבל חנוכה זה לא חג שמוציא. ממשיכים לשבת כרגיל. רק לא מתענים בימים האלו, לא מספידים. אבל אבלות נוהגת כרגיל. לא עולים בבית העלמין, לא? לא עולים, נכון, זה מה שדיברנו. אז אבל... רגע, בשבעה, לא משמידו אותו? מה? בשבעה, לא משמידו. רק ידעו דברי תורה, לא הספדים. לא דברים שגורמים לזה. לא דברים שגורמים לצער. בית ההשכרה? מה? אם יש השכרה שנופלת בערב חנוכה. רגע. לפני חנוכה, אז אתה עושה את זה יום לפני. יום לפני עכשיו חנוכה יוצא יום ראשון, לא? נו, אז מתי עשו את זה? במוצאי שבת? במוצאי שבת. שבת. אבל גם אם יוצא בחנוכה, מה הבעיה? לא, את ההשכרה אפשר לעשות בחג. אז כרגע אפשר לעשות. זה לא עלייה לבית העלמין. בלילה הראשון. בלילה הראשון, אז אפשר לעשות השכרה. אבל עושים אותה במלכה, זה לפני הדלקת היום. בסדר, זה לא משנה. יש איזה בעיה או שאפשר לעשות? לא, אפשר לעשות. ואפשר לעלות יום ראשון? לא, אבל זה... יום ראשון הזה, השנה, אפשר לעלות לבית העלמין, כן. אין בעיה. כי זה עדיין לא חנוכה. אין בעיה. לא בלילה. הוא עושה את זה במלכה, אבל עדיין לא הגיע זמן. אבל גם... מה, תמיד את ההזכרות עושים במנחה לערבית. כן. עושים אחרי הערבית. אף אחד לא יישאר לך, כולם עושים את הדקה. לא, לא, לא. מה שם בבית? פה רובם עושים בבית, לא עושים משהו אחר. בבית? בבית מצוין. לא, לא, זה אחות של אבא שיוצא לתכנסת. אבל היא בכבה, אבל אתה אומר לפני הדלקה, מה יש פה? תעשה פה? היא יותר הבנה הראשון. מה עוד אחד? בכבה. תעשה פה? יום ראשון. מה נבע שני? זה לא תלוי בי, שידודים מהערכה, ש... חב-בב זה לא ראשון, זה לא בית. איפה שהם נמצאים? פה זה כבר בחנוכה זה יוצא. מתי התאריך של... חב-בב. היא נפטרה כשהדליקו את הנר הראשון, בלילה נפטרה. בלילה ראשון, זה ראשון. לא כ"ו, זה אור לכ"ה. לא, כ"ו דווקא. אני כ"ו, כן, אני רוצה... לא, מתי חנוכה? כ"ה, מה אתה רוצה? תהיתי, כ"ה. אז רגע, אבל בחברת כתוב על כ"ו. אתה יודע למה כתבו קבר, אבל היא נפטרה בהדלקת נר ראשון. אז זה אור לקפה, אז זה נר ראשון. אז תתקן שם את התאריך שבחובר. לא, עכשיו, זה אחר כך תגיד. תתקן את הדבר. רגע, אבל אין בעיה. זאת השאלה, לא? אם אדם לא יפקה? אפשר לעלות. תביא משהו, תביא. אמנם... סבח שלך כתב. בחנוכה היינו הולכים לבית הקברות ביום היורצייט. ככה בנשחי כותב. לא הולכים לבית הקברות, זה העניינים. בחנוכה, אבל זה לפני חנוכה. לפני חנוכה, הולך, כן. האם זה בעיה שזה יום ראשון, שזה ערב חג? מה זה משנה? לא לפני חנוכה. אין משמעות בערב חג. זה לא לפני חנוכה. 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 מי שיש לו יורצייט בתוך ימי חנוכה, ילך קודם חנוכה. אין בעיה. אבל לא יברך שהחיינו בבית הכנסת, לא ידליק שהחיינו בבית הכנסת. רק אם אין מישהו אחר. אבל אחרי שבעה, בתוך השנה, יכול להדליק נרות חנוכה. לא כדעת המשנה ברורה וכף החיים שכתבו, שהאבל על אביו ועל אמו בתוך שנה לא ידליק בבית הכנסת. משנה ברורה. בבית הכנסת.
הרב כותב בחזון עובדיה שהאבל יכול, יכול להדליק בבית הכנסת גם אם הוא תוך שנה. אבל תוך שנה יכול, זה לא קשור. ומה לבוא, זה יוכל שחייה, מה הבעיה? כן. מה הבעיה שחייה? רק אם הוא תוך שבעה, כי מה שאנחנו אומרים שהחיינו, יש הבדל בשהחיינו, בין שהחיינו שמברכים, שאנחנו אומרים לא לברך ב... ב... בין עומר. המצרים, בעומר, לבין אבל. אבל, כשהוא מברך שהחיינו, אז הוא מברך שהחיינו כי אמנו הגיענו לזמן הזה. הוא מברך על הזמן, בזמן יש פה איזה בעיה, הזמן הוא בעייתי. איזה בעיה יש? עכשיו הוא הגיע לחנוכה. יש בעיה בזמן? הבעיה היא אחרת, היא חיצונית, שמת לו מישהו, מישהו מהשבעה הקרובים שלא הלך. בבין המצרים, אז אתה אומר שהחיינו וקיימנו וגיענו לזמן הזה, הזמן הזה הוא בעייתי, הזמן הזה הוא קצת לא טוב. לכן, נזהרים שלא נאמר שהחיינו יותר בבין המצרים, אבל באבלות, אין עניין לא להגיד שהחיינו. אבל גם בין המצרים היה לנו צרות צורות. מה ההבדל בין אבל לצרות צורות? זה לא קשור. טוב, שם מתו בין... הזמן גורם, אבל. הזמן גורם. אבל האבל, בזמן שאומר בחנוכה שהחיינו, יכול לפתור את הבגלים החדשים שלו? אסור לו בכלל בגדים חדשים, איך... לא, רק לברך. אבל לא לובש... נכון, לא לובש. נכון שהוא לא לובש, אבל... כל זמן שהוא לא לובש, אין לו מה לפתור. אבל בגד... הוא לא נהנה מהם. לא, אבל אני אומר בגד חדש מברכים עליו. כשהוא לובש אותו. אבל לא... אם... אני שואל אם בזה שעם ה... שהחיינו של חנוכה, הוא יכול לפתור את הברכה של החנוכה. הוא לא יכול לבוש בגד חדש. הוא לא יכול לבוש בגד חדש. צריך שמישהו ילבש בשבילו. נכון, אבל אני שואל... זה כבר לא חדש, זה השנייה. גם, זה לא משהו שחיינו. אבל זה יד רגע שנייה, אבל עדיין הוא לובש אצלו, והוא לובש את זה פעם ראשונה. אבל לבשו את זה לפניו. ואם אני אלבש בגד שלבשו אותו 50 אנשים לפניי, אבל בשבילי זה פעם ראשונה. מברך שחיינו. לא. באמת? בתלה דעתו אצל כל אדם. לא מברך? מה פתאום? אז יש משהו שהוא כן מברך, אפילו שזה לא פעם ראשונה אצלו. לא מאמין בי. לא יודע. חפש. אין יותר אבינים, הוא קונה בית חדש, אין אבינים יותר. אבל זה של 10 אנשים לפני כן. זה כן, קנה בית חדש. אוטו. אבל זה 10 אנשים גרו לפניו, מה זה משנה? בשבילו זה בית חדש. גם בגלל, מה פתאום? מה זה קשור פתאום? לא. הסיבה היא שבשביל שיברך שהחיינו, אז צריך שיהיה דבר חשוב. ודבר חשוב, זה מאוד משתנה אצל בני אדם. קיבלת חליפה ככה, אלגנטית, עם פפיון הכל. אם הוא מאוד שמח בזה? כן, בוודאי. יכול? אפילו לא ש-20 אנשים לא חושבים את זה? לא יודע אם זה שייך מציאות כזאת. בדרך כלל, זה כמו שאנחנו לא מברכים שהחיינו על גרביים. למה? מה, הוא מאוד אוהב את הגרביים האלו וזה בשבילו שווה, מה זה משנה, אבל... בטלה דעתו אצל כל אדם. בדרך כלל, רוב בני אדם בעולם, הם נהנים מזה? לא נהנים. בשבילהם זה לא משהו שהוא משמח אותם, שבשביל זה הוא יברך שהחיינו ו... ליהנות כן, אבל לא. ליהנות כן, אבל יש לנו ברכה. אני רוצה לספר ב-13, נהנה לו. יכול לברך, זה כמו כלים חדשים. בן אדם שקונה כלים חדשים, אז מברך. הסיבה היא שהיום הרבה לא מברכים. אנשים לא מברכים שהחיינו, בגלל שכשהוא נכנס לדירה, אז יש לו מסקנטה, יש לו. הוא משועבד 25 שנה. מסקנטה? כן. ועוד הוא מאור. אז הוא לא נהנה, אז השמחה שלו היא לא שמחה שלמה. זה עדיין לא שלו. אבל אני יכול לראות בית לא שלו. אתה שומע. הבית עדיין לא שלו. לא, לא משנה. לא משנה, אפילו. יכולים להוציא אותו, על פי חוק יכולים להוציא אותו? בגלל. למה? אם אתה לא משלם. הוא משלם. לא, הוא משלם משהו אחר, אבל אם אתה... אבל גם אם הוא משלם הבית עדיין לא שלו. יש לו עוד 20 שנה עד שהוא יגמור את החוב שלו. אבל הוא משלם. הבנק יכול לבוא להוציא אותו, אגיד לו, תשמע, הבית ממושכן לי, משועבד לי. מה זאת אומרת? אני משלם לך כל חודש. לא, זה שהוא משלם זה בסדר, לא אומר... להוציא אותך, אתה רואה את הבית, אבל הרישום שלו הוא רישום על תנאי. כשמציין, אז הבית יהיה... הוא לא רואה שאתה משלם, הוא לא יכול להוציא אותך. זה המעולם הזה שלך על תנאי. נכון. אתה רואה שתגמור לשלם כל הזכויות, בום, נכון. לאן? לגבעה. לגבעה, לבובליל, על יורתר דרך שום דבר פה. כתוב, כי יפגשך, עשיו אחיוש, אליך לאמור. למי אתה ואנה תלך, ולמי אלה לפניך. אז אומרים, הזוהר הקדוש מבין, גם בפרשת השבוע וגם בפרשה שעברה, היצר הטוב, היצר הרע, תרן רעין ללא נפרד של האגדים. אלו שניים שלא נפרדים. יצר הרע לא עוזב את האדם עד יום מותו. יצר הרע תמיד נמשך עם האדם, תמיד.
רב שמואל רוזובסקי, שהיה מגדולי ראשי ישיבות, היה ראש ישיבת פונוביץ', הוא אמר, כשהוא כבר היה מבוגר, והוא היה, כשהיה מחדש חידושים, איזה שמחה הייתה לו בלימוד ובשיעורים שלו, כשהוא היה מוסר, הוא אמר, כשהוא כבר היה מבוגר, אמר, אני כבר רגל אחת בקבר, ועדיין יצר רע מחכה שאני טיפה ככה ישיח דעת, הוא ירדוף אחריי ויפיל אותי. זה מראה לנו כמה שיצר רע לא עוזב את האדם. אז יצר רע תמיד רודף אחרי הבן אדם. תמיד רודף. אומרים, כיפגשך עשיו אחי. עשיו זה כינוי ליצר רע. הוא שאלך, והוא מנסה לפתות אותך. אתה יודע מה אתה צריך להגיד לי למור? אתה צריך להגיד לו למור, למי אתה ואנה תלך ומי אלה לפניך. יגיד לו למי אתה, דע מאין באת. ולאן אתה הולך? ולפני מי אתה עתיד את דין דיני החשבון? למי אתה ואנה תלך ולמי אלה לפניך? לפני מי אתה עתיד את דין דיני החשבון? זה שלושה דברים שצריך להגיד, תמיד יהיה צריך להזכיר לו את זה. הלו, חביבי, העולם הוא לא שלנו פה. יש מישהו, יש בעל הבירה, יש בעל הבית שהוא אחראי פה. אנחנו סך הכל שכירים. הגירי יום עלינו, אנחנו שכירי יום. מה שיגידו, לאן אנחנו עושים? אני פה לא מחליט, אני לא קובע. יגיד לנו ככה, יגיד ככה, נלך ימינה, יגיד ימינה, נלך ימינה, יגיד שמאלה, נלך שמאלה. מה שיגיד אנחנו עושים, ככה זה, אדם צריך תמיד לדעת. ואז זה אדם יזכה בטוב, אדם יזכה בזה ובבא. אומרים ש... ככה השלה הקדוש מביא, ש... יעקב אבינו, כשהוא קורא לרחל ולאה, קורא להם לשדה, אז כתוב שם שהוא אמר להם, אתן הידעתן, כי בכל כוחי עבדתי את אביכן, ואביכן הטל בי, והחליף את מזכורתי עשרת מונים, ואם כל יום עקודים יהיה שכרי, ובכל שם מספר להם סיפור. אחרי הכל, כשהוא אומר להם, אתם יודעים, גם השם נגלה אליי ואמר לי לעלות. אז אני לא מבין אותך. יעקב, תגיד לרחל ולאה, אתם יודעים, השם נגלה אליי, לעלות. והם יעלו. הוא מספר להם, אתם יודעים, אבי חן אתן בי ואחליף את מזכורתי עשרת מונים, והם מספר להם את הכל, כמה רע לו פה, ואז הוא אומר להם, אתם יודעים, גם השם אמר לי ללכת. היית אומר לי, מה התחלה, השם אמר לי ללכת. והם, גם רחל ולאה, כשהם עונות לו, תסתכלו בחומש בפנים, הם אומרות לו, יש לנו חלק בבית דבינו. כן, עוד לנו חלק בנחלה בבית דבינו. הלא, כנחריות נשמנו לו, ויוכל גם אכול את כספנו. ואתה, כל אשר השם אמר עליך, נעשה. חזק וברוך, תודה רבה לכם. מההתחלה תגידו, השם אמר ללכת, הולכים. מה זה משנה? טוב, רע, בבית של אבל, הולכים, השם אמר. אומר השלה הקדוש, התורה רוצה ללמד אותנו פה לקח. תדע לך, לעשות את רצון השם, אל תחשוב שלעשות את רצון השם, וואי, אני מסכן, אני אומלל, השם אמר לי לעשות ככה, אוף, אני נבח כזה שאני עושה את מה שהשם אמר. לא, תדע לך, קודם כל אתה עושה את רצון השם, אתה הבן אדם הכי מאושר על האדמות שאתה עושה את זה. עכשיו, אתה רוצה להבין את זה? הנה תראה, יעקב אבינו מספר להם כמה לא טוב לו בבית של לבן. אחרי שהוא גומר להגיד כמה לא טוב למצד עצמו, אתה אומר, גם השם אמר לי את זה ככה. אבל מזה אני לומד שמה שהשם אמר לנו זה בגלל שטוב לנו. השם אומר לנו לעשות דברים שטוב לנו, לא בגלל שהוא מחפש לנו ככה. זה אדם צריך לדעת לכל צעד ושעל. מי שעושה רצון השם, זה רק לטוב לו. אני אספר לכם משהו שהיה איתי. הנה הוא יודע את זה. יום שישי הזה, נסעתי לירושלים. השעה הייתה, לצערי, הייתי צריך להזדרז. אני אמרתי בבית, לא לצאת שעתיים, לפני כניסת השבת. זאת אומרת, כניסת שבת ב-4 ורבע, לצאת שעתיים קודם, 2 ורבע. 2 וחצי יצאתי. היה צריך להתעכב כמה עיכובים, יצאנו ב-2 וחצי. מגיעים ללטרון, שער הגיא, קק. ואני מגיע לבית, אני צריך עוד להכין כמה דברים, לכבוד שבת, שם בירושלים, השבת נכנסת מוקדם. ריבונו של העולם, כל העכבה לטובה. ואני בלב אומר, מה זה? מה שפתיי? כל עכבה לטובה. איזה עכבה יכולה להיות יותר טובה? מה יכול להיות פה טוב? אני מנסה לראות משהו, אפשר לחתוך בשוליים, אפשר. כל דעבד רחמנה לטבע, השם עושה טוב. טוב, מגיעים לכניסה לירושלים.
לא היה עיכוב רציני, כבר 3:30. אני אומר לילד, תצלצל למשפחה שהמפתח של הדירה נמצא שם. אני הייתי צריך להיות בדירה של אחי. הוא השאיר לי את המפתח במשפחה בבניין סמוך. אז אני אומר לו, תצלצל למשפחה. תגיד להם, אנחנו בכניסה לירושלים, אנחנו תכף מגיעים, שביאו לי את המפתח. לא, תצלצל. לא עונים. עוד טלפון, לא עונים, עוד טלפון. 7 פעמים. אומר לי, בונו של העולם, מה נעשה? טוב, בוא ניסע. הגעתי לחנייה, צלצל שם בחנייה, לא עונים. הוא אומר, תלך תדפוק. הוא הולך ודופק, ענו לו, ירד בעל הבית, מביא לי את המפתח, ואז בעל הבית אומר לי, אני בכלל שכחתי שאתם צריכים לבוא לפה. אחיך אמר לי שאתם צריכים לבוא, אבל אני שכחתי בכלל שאתם צריכים לבוא. ואנחנו נסענו עכשיו לכותל. היינו עד עכשיו בכותל. הוא אומר, ממש טוב שבאתם רק עכשיו, אם הייתם באים מקודם לא היינו פה בכלל. והטלפון לא עליי. אז אמרתי, אתה רואה למה השם יקם אותך? אני הייתי בא רבע שעה, חצי שעה קודם. אתה חוזר הבית. הייתי דופק, לא עונים. מצלצל, לא עונים. הייתי חצי שעה יושב ואומר, בונו של העולם, מה אני עושה? לא עונים לי. איפה אני אעשה שבת? באוטו. שם אמר לך, חכה. אני מסדר לך פקק קטן, רבע שעה, תתעכבו קצת בדרך. כשתגיע, הבן אדם בדיוק יגיע, אתה מסודר. אבל זה מצב של דיעבד. כל דיעבד רחמנה. כל דיעבד. כל דיעבד זה גם דיעבד. כל דיעבד, כל מה שהוא עושה. לא לוקחים צ'אנס. שתדע בתור רגע, ברור שאתה תעשה לך בנם, שתדע בתור רגע, כשתעקבת, זה ברור, זה ברור. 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 זה ברור, זה